אנחנו ממשיכים לרמת הגולן, עצי הדובדבנים שם לא מפסיקים להפתיע, אחרי שפע הפרי שמילא את המטעים בעונה האחרונה, עכשיו נחשף ברמה עץ דובדבנים בן כמעט 200 שנה. אביב עזוז כתבנו טעם מהפרי העתיק. ענק. כן, ענק צריך עוד לפחות בן אדם אחד או שניים, כמעט שניים. קרוב ל-200 שנה ניצב לו בגאון על חורבות הכפר העתיק באבל אווה, שער הרוחות ברמת הגולן, עץ דובדבן בר היחיד מסוגו שנצפה בארץ ישראל. סברה שלנו שהוא הגיע לכאן יחד עם הצ'רקסים, שהגיעו לכאן בערך לפני 140-150 שנה, והתיישבו לאורך האזור הזה ברמת הגולן, זה היה במסגרת האימפריה העות'מאנית. שנים של רוחות עזות, קור ושלג כבד לא יכלו לעץ המתנסה בגאון לגובה של מעל 15 מטר. ואת גזעו האבות יכולים להקיף בקושי שלושה אנשים מבוגרים. מדהים, מתחת לאף שלי, ואני לא יודע ואני מבטיח... אלכס קודיש מגדל דובדבנים ותיק, ואיש אין זיוון, הופתע לגלות את העץ הסודי שלא ראה מעולם. אם אנחנו לא מפרים לעצים ונותנים להם את הטיפול הנכון, הם נעשים עוד יותר טובים. אבל זה כנראה הגדולה של העץ הזה, שלא דיברו איתו 150 שנה. סוג של גאוות יחידה שיש לנו כאן ברמת הגולן על העץ העתיק הזה. בכל מקום יש איזשהו עץ עתיק של אלון או אורן שנשתמר, אצלנו נשתמר העץ דובדבן הזה. זה עץ מרשים, תסתכלו איזה גזע, זה פשוט מדהים. מומחים לעניין מגדירים את העץ הזה כפלא טבע ייחודי שלא ידוע אם יש שני לו במזרח התיכון. כעת עם חשיפת העץ העתיק אתם מוזמנים לקטוף מהפרי בין מאות השנים, ממש כאן בגולן, בסמוך לצומת בנטל. עץ הדובדבן, המקור שלו הוא באסיה, הוא לא מקומי. זה שאנחנו אוכלים דובדבנים בארץ, זה סוג של יבוא, השבחה של המין. זה בעצם עץ הדובדבן בר היחיד שאנחנו אוכלים בארץ, וגם בגודל הזה לא מוכר, לא באזור הים תיכון. מקווים מאוד שאנשים יבואו להתרשם ממנו, לשמור עליו, לא לקלקל אותו, וכמובן לקחת את המסורת ואת ההיסטוריה קדימה אל עבר העתיד.